אוקיי. בפברואר השנה שודר פרק מיוחד של שעשועון הטלוויזיה האמריקאית ג'פרדי. זה שעשועון שהפורמט שלו משום מה לא הותק בארץ, אז אולי אתם לא מכירים. אז אוקיי, מי שלא מכיר, אני צריכה להסביר עדיין את כל החוקים ככה? טוב, מאה אחוז. בקיצור, שעשועון ידע, המנחה נותן רמז, יש שלושה מתמודדים, הראשון שלוחץ על הבאזר, עונה את התשובה שיש נכונה בעיניו, ואמור לענות את זה בצורת שאלה, זה לא פרט, זה לא קשור. השאלות הבאות מהלוח הזה, שזה לוח שיש קטגוריות, במקרה הזה, בתוכנית הזאת, הקטגוריות היו מפגשים ספרותיים, אנשים מהביטלס, דברים מוזרים באולימפיאדות, name the decade, כן? קצות העשור, פיילה פרונטיר, ושמועיות נרדפות ומשחקי מילים כאלה. המתמודד בוחר איזה משבצת, באיזה משבצת התוכנית הזאת הייתה תוכנית מיוחדת, כי בניגוד לדרך כלל שלושה מתמודדים, אלה שני מתמודדים אנושיים, במחשב. המחשב היה מחשב שנקרא ווטסון, של IBM. מחשב שתוכנן במיוחד בשביל לנצח את ג'פרדי. והוא ניצח, הוא ניצח בהפרש גדול את שני המתמודדים האחרים. אני רוצה לראות קטע, זה קטע של 3 דקות בערך, אין תרגום, אני לא, בדרך כלל אני לא אוהבת את זה, אני מסביר באנגלית, אבל ככה אנחנו נזרום את זה. Four-letter word for a vantage point or a belief. Red, what is it, you? Yes. Four-letter word for a vantage point or a belief. זה לא ווטסון, זה אבטר של ווטסון, ווטסון הוא מחשב בגודל של החדר הזה בערך, נראה תמונה אחר כך. לא נכנס כבר טוב לאולפן, אז שמו את הדבר הזה שנראה כמו תמונה של מחשב. נותנים לנו פה הצצה לתוך התהליך חשיבה של ווטסון. חשיבה, כבר תמונה בעייתית. יש פה 3 התשובות. שנייה, רגע אני מדברת על... 3 התשובות הכי טובות שהוא חשב עליהן, ולכל תשובה הוא גם נותן ציון, כמה זה נראה לו, כמה התשובה נראית לו נכונה. הקו הלבן, הדקה של ה-50%, אם כל התשובות הן פחות מ-50%, הוא לא עונה. הוא עונה רק על רק מהתשובה הכי טובה שלו, זה היה לי 50%. אז בואו נמשיך לראות את הקטע עכשיו. Red, what is it, you? Yes. Alternate means 400. Four-letter word for the iron fitting on the hoof of a horse or a card dealing box in a casino. Watson, what is it? You are right. You get to pick. Literary character, APV. For 800. Answer, they are double. Now, Watson, although you have but $400, you know, of course, that you can risk up to the maximum value of blue on the board, and that is 1,000. 1,000, please. All right, here is the daily double clue for you. Wanted for killing Sir Danvers Carew. Appearance pale and dwarfish. Seems to have a split personality. Who is Hyde? Hyde, yes, Dr. Gentleman, Mr. Hyde. I want to talk to you. Oh, yeah. Feel his people for 200. And anytime you feel the pain, hey, this guy, refrain. Don't carry the world upon your shoulders. Watson. Who is Jude? Yes. Olympic oddities for 200. Milorad Kavic almost upset this man's perfect 2008 Olympics, losing to him by 1/100 of a second. Watson. Who is Michael Phelps? Yes. Go. Name the decade for 200. Disneyland opens and the peace symbol is created.
And one of the 50s. Yes. Final Frontiers for 1,000, Alex. Tickets aren't needed for this event, a black hole's boundary from which matter cannot escape. Watson. What is Event Horizon? Yes. Literary character APB for 200. Wanted for a 12-year crime spree of eating King Hrothgar's warriors. Officer Beowulf has been assigned the case. Watson. Who is Grendel? Yes. Final Frontiers for 200. It's Michelangelo's fresco on the wall of the Sistine Chapel, depicting the saved and the damned. Watson. What is The Last Judgment? Correct. Okay. Beatles people for 400. This title gal, Children at Your Feet, wonder how you manage to make ends meet. Watson. Who is Lady Madonna? Correct. Olympic oddities for 400. In 1908, in this city, U.S. flag bearer Ralph Rose caused controversy by not lowering the flag when passing the king. Watson. What is London? Correct. Name the decade for 400. The Empire State Building opens, and the War of the Worlds radio broadcast causes a panic. Correct. What is the 1930s? You're right. Beatles people for 600. Bang, bang! His silver hammer came down upon her head. Watson. What is Maxwell's silver hammer? Yes. Literary character, APB, for 400. His victims include Charity Burbage, Mad-Eye Moody, and Severus Snape. He'd be easier to catch if you just name him. Rat. Who is Voldemort? Wrecked. כבר נחזור לזה. אני רוצה לעשות משאל קטן, כי אני דיברתי על הדבר הזה עם אנשים ואני רוצה לדעת את דעתכם. זה משאל בהשתתפות, אז אני רוצה תרים כולם את הידיים עכשיו, כל אחד יד אחד. תודה. עכשיו, לא, תשאיר אותם למעלה. מי שהדבר הזה לא הרשים אותו, לא נראה לו מפגיע, לא נראה לו מרשים, זאת המילה, שיוריד את זה. אוקיי, יפה, חצי חצי בערך, אולי אני קצת... מי שמעלה, מי שזה, תוכלו לראות את זה, מי שמעלה שזה כן הרשים אותו, רוצה להגיד למה זה מרשים, שזה לא הרשים אותו, רוצה להגיד למה זה כאילו מובן מאליו, כן. אחד
הדברים שצריך לעשות פה, המשחק הזה זה לא רק למצוא את התשובה, אלא להיות הראשון של עכשיו, בדבר הזה, נשמע לי הגיוני של בן אדם מכאן לעשות לפחות שנייה, רק כזה. היה לו גם חיבור פיזי, זאת אומרת איזשהו מנוף כזה שהיה נמצא באולפן והוא היה צריך ללחוץ עליו. אני לא יודע, יש מצב ש... תראו, זה הצגת תכלית של IBM. זה קצת סרט מחירות. יש מצב שאנחנו לא מתכוון על הלחיצה הזאת שהמנוף הזה יעמוד יותר מרמז. אפילו אם איזה יתרון אמיתי ובאמת מגלל את הזמן על המחשבה, כאילו מה? לא, אבל זו שאלה כמה זמן, יש לו מנוף שלוחץ על כפתור, השאלה אם הכפתור הזה, המנוף הזה מכוון לעבוד בסדר גודל של בן אדם או לא. לא, נחזור לזה. הוא גם לקחת את השאלה של 200, תמיד לקחת את הלוח. איך הוא הביא את השאלות? איך הוא קרא? הוא קרא או שמע את השאלות או שאלות? הוא קיבל טקסט. טקסט כמו שכמו... זה הטקסט שאנחנו רואים על המסך, במקביל לזה שהמסכים שמרו אותו זה הגיע למחשב מאחורה בבית. אני רוצה להגיד למה אני, למה הדבר הזה מרשים אותי, זה נקודת מבט שלי שמתעסק בלשון חישובית וללמד מחשבים. אנחנו, זה נכון שמחשבים יודעים, אבל יכולים לזכור, יש להם הרבה מידע, אבל החוכמה לי פה, בוא נגיד ככה, אם אני הייתי שואלת שאלה את גוגל, אז מה ראיתם כבר, באיזה שנה נבחר אובמה לנשיאות, ואגב, כאילו, אני מניחה שכולכם עושים את זה, כשאומרים, אבל שאלה שאתם לא יודעים, אז אתם אומרים לבן אדם תשאל את גוגל, אז שאלתי את גוגל. קיבלתי כמה תשובות שמהן אפשר באמת למצוא את התשובה השנייה, אבל עכשיו אני צריכה להביא פה אינטליגנציה אנושית בשביל לנתח את התשובות האלה ולמצוא מהן את התשובה הזאת. וגם באנגלית זה קצת יותר קל, זה עושה יותר טוב. אבל כן. באנגלית תכתבי משהו ספציפית, שאלה כזאת על הסיכוי שתקבלי את התשובה? לא, התשובה היא שלא ניסיתי, באנגלית אני רוצה לדעת. יש לגוגל מנגנון של תשובות מהירות, אבל הוא מגורד לדברים די ספציפיים. הוא מתרגם יפה שערי מטאות, והוא נותן לך את מזג האוויר יפה, אבל שאלות ידע כללי כאלה הוא לא נותן. והמנגנונים האלה מבוססים על משהו שנקנה לצורך העניין הזה. זה לא, איפה... הכניסו לגוגל שאם השאלה היא כזאת וכזאת, היא יפה. החוכמה של ווטסון זה לא שהוא יודע הרבה דברים, אלא שהוא יודע לענות על השאלה הספציפית בתשובה של מילה אחת. זה הרי אחד הרמדים שהיו שם בהתחלה, בין גם בעברית, וניתן בשמונה בעיר הזאת, נושא הדגל של ארצות הברית, זה הדוגמה כשלא הניח את הדגל כשעבר לפני הנגל. עכשיו, אם אתם מכניסים לגוגל את המילים ארצות הברית, ודגל, ו-1908, ומלך, אז אחת התוצאות, אני לא תספרו על התוצאות, אני תספרו על זה שהייתה רגעים, כל הכל דברים בקום ראשון. אבל אתם עדיין צריכים, לא תקבלו את המילה לא. זאת אומרת, החוכמה פה היא ההבנה של ווטסון שהשאלה הזאת היא מתייחסת כעיר לעיר. אבל מה שיותר מעניין, וזה באמת התשובה הראשונה שקיבלתי, היא דיברה בדיוק למה שקפץ לי לעיניים, זה באמת התמונה בסוף. טוב, זה גם קפץ לכם לעיניים, יצר לי סרט בדיוק מהתמונה הזאת, וזה גם לחשבות שיותר קשורות. תמה של הכנס, אבל זה לא מאוד מעניין, כי וואטסון זיהה שמדובר על משהו כזה, הוא זיהה גם שהם מחפשים דמות מהארי פוטר, אבל הלכנו כל כך טוב בזה של דמות שום דבר, כלומר הוא לא חדם על הספר. אם שואלים בן אדם את השאלה הזאת, יש שתי אפשרויות. או שהוא יודע משהו על הארי פוטר, הוא קרא את הספרים, ראה את הסרטים, אפילו לא היה צריך לקרוא את הספר האחרון. אם אתה יודע על הספר האחרון שלה, הוא מספיילר את הפוליטור, הוא מוצא מודר. אבל גם בלי לקרוא את הספר האחרון, ברור שבן אדם שמכיר את הספרה היה לי פשוט. אפשרות השנייה שזה בן אדם שחי 15 שנה האחרונות בצוללת, ולא יודע מה זה, אבל לא יודע את זה, לא יודע להתחיל לגשת השאלה הזאת. ווטסון לא נמצא בזה הארי פוטר, הוא ידע שזה הארי פוטר, אבל הוא... אבל הידע שלו על הארי פוטר הוא קצת שונה מהידע שלנו. וזה שאלה שמביאה אותם ישר קצת ראש במבחן טיורינג.
מישהו בו... לא שמע על מבחן תיאורי? מצוין, או שמתבייש לי, מי שמתבייש לי ירד זה היה. אוקיי, מצוין, אז אנחנו, אני... אתחס לזה בין שנייה, כאילו, ולא מכירים את זה, ואז אנחנו נעשה אישור כבר רציני ביותר מבחן תיאורי, ואני מבחן לזה גם אתחס לזה שילדים, חושבים שהם ילדים אותו, וילדים לא אומרים לא, בדיוק. מבחן תיאורי מניח שאינטליגנציה זה אינטליגנציה אנושית. ופה יש לנו משהו שהוא אולי הוא לא אינטליגנציה, כן? זה פתוח לדיון אם מה שהוא רוצה לומר לזה אינטליגנציה או לא, אולי נגיע לזה אחר כך. אבל זה מאוד שונה ממה ש... מה שזה לא יהיה, זה שונה מאיך שבן אדם היה מתנהג. זה איזשהו סוג של יכולת שהיא שונה מהיכולת. אז זה קשור למבחן טיורינג ולמה זה חשוב. זה היה טיורינג. אלן טיורינג נולד ב-1912 בלונדון. השנה הבאה, מהשנה להולדתו, היא השנה טיורינג הפולנית. אנחנו מקדימים את השעתיקות שלנו פה. טיורינג היה מתמטיקאי ותרם לעולם שלוש או ארבע תרומות מרכזיות, כל תרבים כתוביות. שזה דבר די מדהים, כי אין הרבה אנשים שתורמים תרומה אחת, ובטח שאין הרבה אנשים שתורמים יותר מזה, אם אני שם אותו בשורה הראשונה של מדענים או בידיעות בהיסטוריה. התרומות שלו בקצרה, זה הדבר הכי מפורסם, זה המעורבות שלו בפעילות האניגמה בתחילת העולם השנייה. המרכזי שלו, האניגמה מכונת ההצפנה של הגרמנים, או מכונת ההצפנה העיקרית של הגרמנים. ופענוח האניגמה נחשב למשהו שאולי לא הביא את הניצחון שלו עוד במלחמה, אבל קיצר את המלחמה בשנים, נחסך הרבה חיי אדם. כזה מתעסק הישג גדול ותרומה גדולה לעולם. עוד לפני זה, כסטודנט, סטודנט מחקר בקמברידג' בשנות ה-30, הוא תרם תרומה משמעותית, פחות או יותר המציא את היסודות של מה שאנחנו קוראים היום תיאוריה של מדעי המחשב. מכונת טיורינג, שזה איזשהו מודל חישובי מאוד מרכזי במדעי המחשב של היום. הוא התחיל לקראת סוף חייו להתעסק במתמטיקה ביולוגית, לאנשים הראשונים שהתעסקו בדבר הזה, והוא היה גדול בתחום של בינה מלאכותית, שזה מה שקשור אליה. אני חושבת שזה גם סיפור די ידוע, שהוא היה אומוסקסואל, ב-1952 הוא עמד לדין על הומוסקסואליות וזה היה בית חוקי בבריטניה, בבושה, ונידון למאסר על תנאי בצירוס כימי, זה דבר שדי שבר אותו נפשית. וב-1954 הוא התאבד בתחילת תפוח של מטבל בציאניד. שזה גם טרגית שבזמנו לא העריכו את התרומה שלו מכל מיני סיבות, התרומה למלחמה הייתה סודית, התרומה למדעי המחשב עוד אי אפשר היה להעריך אותה כי אותו רק בעבודה של שנות ה-50 וה-60 וה-70 בתיאוריה של מדעי המחשב הבינו כמה המודלים של טיורינג היו חשובים. יש לי פה קטע קצר מסרט שבו הוא איש בשם נורמן שהיה חבר שלו, קורא מכתב שטיורינג שלח לו ב-1952 סמוך למשפט שלו. No doubt I should emerge from it all a different man,
The quite who, I've not found out. I'm rather afraid that the following syllogism may be used by some in the future. Turing believes that machines think. Turing lies with men. Therefore, machines do not. Yours in distress, Alan. כן, זה דבר די מדהים שבנקודה הזאת עם החיים של הזמן. דבי אורי וסטרס, זה דבר די מדהים. ובגלל זה, מה שהוא חשב עליו, מה שהוא פחד ממנו, שהרעיון שלו, שמכונות יכולות לחשוב, ירד לדמיון ביחד עם החיים שלו בעצמם. למה דיון היה כך מזוהה עם הרעיון הזה של המכונות החושבות? ב-1950 הוא פרסם מאמר שהכותרת שלו היא האם מכונות יכולות לחשוב. והמאמר הזה נפתח באמת בשאלה האם מכונות יכולות לחשוב, ואז הוא אומר, בשביל לענות על השאלה הזאת אני צריך להגדיר מה זה לחשוב. אני לא צריך להגדיר מה זה לחשוב. במקום זה נשאל שאלה כזאת, האם מכונות יכולות לעמוד במבחן הבא? אני מגדיר משחק שקרא לו משחק החיפוי, imitation game. המשחק הזה יש שלושה משתתפים, שופט אנושי, משתתף אנושי נוסף ומחשב. השופט מדבר בצ'אט, לא יקרה מהצ'אט, אבל אני מכיר את הסיטואציה. השופט מדבר בצ'אט עם המשתתף הנוסף ועם המחשב, ובסוף השיחה הוא צריך לזהות משני האנשים שלו, משני הדברים. דיבר איתם הוא הבן אדם עם יום המחשב. הוא הצליח אם המחשב הצליח להטעות אותו ולגרום לו לחשוב שהוא בן אדם, אז המחשב ניצח לו משחק. המחשב הוכיח שהוא אינטליגנט. טיורינג, זה המחשב בדרך לחרות. טיורינג, בעצם טען שני דברים. טענה הראשונה שלו הייתה שמחשבים יעברו את מבחן טיורינג בעתיד הנראה לעין. באופן יותר ספציפי מה שהוא אמר, זה עד סוף המאה ה-20, זה לצערנו כבר לא קרה בגלל, אבל אפשר לתת לו ככה מרווח של עוד כמה עשורים. בגדול, בתקופה הזאת, מחשבים יכלו להתמודד בשיחות באורך 5 דקות עם שופטים מהשורה, זאת אומרת, לא איזה מומחים, שופטים מהשורה, ו-30% מהמקרים לבלבל אותם. אוקיי, זה התנאים של המבחן שלו. 5 דקות, שופטים מהשורה, 30%. נחזור לזה כזה תנאים, זה מעניין. אז זה דבר ראשון, זה הצעד שמחשבים יעבדו את זה. הוא לא קרא לזה מבחן טיורינג, אבל אנחנו קוראים למבחן טיורינג. המטרה השנייה שלו זה שמי שעובר למבחן טיורינג, הוא חושב, הוא אינטליגנט, יש לו תכונה. יש שתי טענות שאפשר לדבר עליהן. בשביל זה באנו לפה, לדבר עליהן. אנחנו נתחיל בשאלה הראשונה של אם המחשבים יעברו בעתיד הקרוב את מבחן טיורינג, זאת שאלה אמפירית, כן? זה שהם יעשו את זה, הם לא יעשו. אגב, מי פה חושב שזה ניקח נגיד עד 2040? מי חושב שעד 2040 המחשבים יעברו את מבחן טיורינג? אוקיי, זאת שאלה אם זה יהיה מחשב, בין השאר, שיתוכנן באופן בלעדי לעבוד מבחן טיורינג ולא לעשות שום דבר חוץ מזה. אוקיי, אז בוא, בדיוק נכנסת. התשובה שלי לשאלה הזאת היא כנראה שכן, וממש אין לי מושג אם נטייה ללא. אז למה כנראה שכן ולמה ממש אני מושג איתי השאלה יותר? לגבי כנראה שכן, יש מישהו שמע על פרס נובל? יש מישהו שמנסה להפעיל את מבחן טיורינג. כל שנה יש תחרות שבה מחשבים ואנשים נפגשים עם שופטים לשיחות באורך 5 דקות. המחשב השופטים נותנים לו ציון שהוא הכי אנושי מקבל פרס ראשון בתחרות השופטים, והם מחכים לזה שבשנה אחת
יעבור את הסף הזה של 30% הטעיה, ואז המחשב שיעבור, המחשב שיעבור את 30% הזה, הוא יזכה בפרס במדליה הזאת, בפרס של 25%. מי שיזם את התחרות ומממן אותה, זה הבחור הזה, יהיו לובנר, שהוא מוציא ויזם אמריקאי, הוא קצת זיכרונית, שנייה במחלוקת, לפרס. הפרס בעצמו קצת שנוי במחלוקת בקהילת... האמת ששנוי במחלוקת זה לסוף של ויקיפדיה. ויקיפדיה רשום ששנוי במחלוקת את קהילת הבינה המלאכותית, שזה קצת ניסיון מכובס, אנשים שעוסקים בבינה המלאכותית באוניברסיטה, קצת מסתכלים, באקדמיה, קצת מסתכלים על מלמעלה למטה, ולא נראה לי מצויים. התחרות. התחרות, כן. כן, כל המאמץ הזה. אנחנו נגיע ללמה, איפה בדיוק נגיע ללמה, למה זה לא נראה לנו עושים יוצא קשור למה שהבחור בקבוצה שבועה. אף אחד עוד לא צריך להקים בפרס של 25 דולר, ברגע שיצפו בו הפרס נגמר, כי זה שיחה תמיד. אבל ב-2008 אחת מהתוכנות התקרבה לדבר הזה, שאני... מה? אני לא זוכרת, יש אין לך חודשים. פיתה שני שופטים והמינימום שהיה צריך לענות שיתנו את הפרס לשלושה שופטים או משהו כזה. יש לנו איזה מיתוס על אותה אנשים שמדברת על זה בתור כאילו אור מחשב ונכשל. זה לא בדיוק מיתוס, זה סיפור המגיב. הפורטה הראשונה ב-1991, בתחרויות הראשונות, כל מתחרה יכולה לבחור נושא. והייתה שם מומחית לשייקספיר. והיא דיברה על... השופטים דיברו איתה על שייקספיר, הם לא חשבו שהיא נכונה, אבל נתנו לה פרס לבן אדם הכי מחשובי, כן? כי היא פשוט ידעה יותר מדי. נכון, מחזיר אותנו לרוטסון, כן? לא, הם אמרו, אין סיבי שבן אדם ידע כבר אחר כך. זה לא בן אדם מעניין. אפשר לשמור את זה בראש להמשך המשך הדיון, כאילו, יש מלא נקודות מעניינות, אני בלחת מה. אז למה המבחנה כמעט הצליחה ב-2008 בתקופה התחרות הזאת, ולמה יש סיכוי שממש בשנים הקרובות נראה תוכנה של התחתה? זה לא תוכנה תיקח את זה לא חושב, זה לא תכנת את התחתה. התשובה היא, תחשבו איך מתאפיינת שיחה של 5 דקות עם בן אדם זר. זה small talk. זה לא... זו שיחה שהיא בהגדרה קצת עצית. כן, אין לה הרבה עומק. הקטע הוא פה, וזה האופי של השיחות שרואים בפרס הזה, לא תמיד, אבל הרבה פעמים רואים את זה. אתה אומר, יוטיוב אמר שופט מהשורה. שופט מהשורה, וזה לא כל השופטים שלי. אבל שופט מהשורה הוא אומר, אני יכולה להבחין מבית בן אדם לבית מכונה על ידי זה שאני רואה מורה אנושי, על ידי השיחתיות שלו, על ידי זה שככה אני מדבר על מזג האוויר ועל ספורט. יש איזו נטייה כזאת בשיחה של 5 דקות עם בן אדם. זה נכון שאם בא שופט ואומר, אני אתחפש, זה נגיע לך. אבל הדיפולט, ברירת המחדל, כשאתה מדבר עם בן אדם, זה לא לחפש איפה הוא לא מחשב. יש משהו אחד ספציפי שהוא נוטה לקרות בשיחות, שיכול לקרות בשיחות של סמונטוקס האלה, וזה משהו שבאגב קוראים לו שיחה חסרת זיכרון. מה זה שיחה חסרת זיכרון? זה אומר שאני בתור הצ'אטבוט, בתור הבחורה, לא צריך לזכור את כל השיחה, אני עונה רק על הדבר האחרון שאמרתי. זה דבר שנורא קל למחשבים. למעשה הצ'טבוט הראשון בשנות ה-60 אלייזה, אני רואה עינונים בראש, אולי יצא לכם אפילו לדבר איתה, היא עדיין חיה באינטרנט, היא פסיכולוגית. והיא מעניינת כל הזמן. יש לי פה דוגמה לקטע מתוך שיחה עם אלייזה, הכחול זה המשוחחת, זה המטופלת, זאת אומרת כל הדברים אותו דבר. כל הזמן מציגים לנו את דברים. אה, לחשוב על דוגמא ספציפית. חבר שלי אמר לי לבוא לכאן. הוא אומר שאני מדוכאת מאוד הזמן.
יש עכשיו מאמנים אותם על שיחות קודמות, מכניסים להם שיחות. יש אוסף של טריקים
שמתמודדים עם הבעיה הזאת, קצת בדיוק כמו שאמרת, יש עוד של טריקים שמתמודדים עם הבעיה הזאת של לנהל סמול טוק במשך 5 דקות משפט במשחק. העניין הוא, אז זה החלק של כן בתשובה שלי קודם, העניין הוא שזה לא מה שטיורינג ראה לנו לעיניים. טיורינג רשם במאמר שלו את הדבר הזה, המתודה של שאלות ותשובות נראית מתאימה להצגה של כמעט כל שדה של פעילות אנושית שנרצה לכלול. מה שהוא אומר, אני מציע מבחן בכתב שלא רואים את המחשב, כי קשה לייצר אורך, כן, קשה לייצר את המראה שלך. אבל המבחן שלי הוא רק פטריה. זה עובד על פלטפורמה של שפה ושיחה, אבל אפשר להכניס בפנים איזה סוג של מבחנים שנראים רלוונטיים לבוחנים. הדוגמה שהוא נתן את הדבר הזה, זו דוגמה שמופיעה בתוך המאמר. השופט שטוב סמטה בנושא גשר הפורם, זה הגשר, וגשר רכבת בסקוטלנד, שתהיה תמונה הזאת שעכשיו על סמטה. עכשיו אומרים את הבטל ובדה, שמודד השני אומר את הבטל ובדה פעם לא הייתי טוב בפקה השפעה, מפקש ממנו לחבר מספרים, התשובה מתמאמה קצת, והוא מחבר שאתה נכונה, ואז הוא נושא לו שאלה בשם. הדוגמה הזאת היא לדעת יצאו מביא אותה בשביל להראות שבאמת אפשר לשאול על הכל, כן? אפשר לשאול על שירה, אפשר לשאול על חיבור, אפשר לשאול על שחמט, אפשר לשאול על כל דבר אחר שאתה יחשוב. ספציפית, שלושת הדוגמאות האלה קצת ברורות. כי כאילו, רוב בני אדם לא יכולים לכתוב סונטה על המקום, אם בכלל יכולים לכתוב. רוב, כל המחשבים יודעים לחבר 12 שפה מספרות, ורוב בני אדם ב-1950 ידעים לחבר מספרות. והשאלה בשחמט, אני לא מומחית בשחמט, אבל זו שאלה שאם אתם יודעים את החוקים של שחמט ומבינים את הנוטציה הזאת, כאילו זו שאלה על לוח שיש עליו שני מלכים ועוד כלי אחד, וצריך להזיז את הכלי... השיחה הזאת מבוססת על משהו אמיתי? לא, זה 1950, עוד לא היה מחשב. ככה הוא דמיין שיחה. היה מחשב, כן, אבל עוד לא היה מחשב. זה היה רחוק מפה. אז הוא המציא את המבחן טיורינג. הוא רצה להדגים, הוא רצה להדגים איך מבחן טיורינג יראה. זה היה חלק מההסבר שלו איך המבחן יראה. זו שאלה בשחמט היא שאלה קלה. בעצם ללמד מחשב חוקים של שחמט זה נראה כל כך קשה. אז אם תתייחסים למבחן טיורינג בתור מטריה כזאת, המון דברים, אז השאלה אם נעבור למבחן טיורינג, גם איזה דברים יהיו בתוך מתחת למטריה הזאת, איזה שאלות נשאל את המחשב. אני רוצה לתת דוגמה לשני סוגים של שאלות שתחומים שעסקו בהם, במחקר של מדעי המלאכותיים, ששני תחומים האלה כבר מופיעים אצלנו. הראשון זה שחמט. שחמט זה אחד הנושאים הראשונים שעסקו בו במדעי המלאכותיים, טיורינג כתב תוכנה שעסקו בשחמט. לא ברור לי שהיה לו מחשב להריץ עליו את התוכנה הזאת, אבל זה לא, אנשים האלה ידעו לתוכנית בנייר, זה די מטורף. וב-1997, דיפ בלו של IBM, או פתאום IBM, ויש להם קטע בעניין הזאת, ניצח את גרי קספרוב עכשיו. אני לא יודע אם זה יתקבל, כי זה היה עלייה, זה נשאר עלייה. דיפ בלו שיחק בסך שחמט בשיטה הבאה. מה שלא עובד בכוח, עובד ביותר כוח. דיפ בלו היה מחשב על, אחד מהמחשבים הכי חזקים שלנו. הוא לא נראה בדיוק כמו רוטסון, הוא לא היה חדר, הוא היה שני ארבעות. חישב 200 מיליון מהלכי שחמט בשנייה. עכשיו, איך הולכת תוכנת, כל תוכנת שחמט? היא לוקחת את הלוח הנוכחי, בודקת מה כל המהלכים שאפשר לבצע, ואז מגיעה לסדרה של לוחות, בודקת על כל אחד מהם מה המהלכים שאפשר לבצע, וככה הלאה והלאה. הבעיה היא שכבר ברמה, תלוי במחשב, 2, 3, 4, מספר הלוחות מצוי. ולכן זה צריך מחשב מאוד מאוד חזק.
בשביל שיספיק, שיוכל לחשב, וכל הלוחות האלה מספיק צעדים קדימה. הוא היה מספיק מחשב מאוד חזק, וחשבו את ה... בכל השלב המשחק של דור שמונה מהלכים קדימה. דור שמונה מהלכים קדימה זה כנראה מספיק בשביל מידע לדעת. מהטקסט המקורי
דיברתי קצת, אבל בכלים סטטיסטיים היינו, גוגל היה אמור לדעות שהמילה machines, בעברית, המילה מכונות, הגיעה לא עם יכול, אלא עם יכולות. זאת אומרת, זה ככה זה מופיע בטקסטים בעברית. זה היה ברור מה שאתה אומרת? אז זה סוג האלגוריתם הסטטיסטיים שהקריצו כאן, שזה דרך לצלית. וכל מה שקשור לשפה, אם זה תרגום מוחשב, אם זה question answering, שזה מה שהוא רוצה לעשה, ואם זה אפליקציות אחרות, אבל עדיין כמו שאנחנו רואים זה די רחוק מכאילו עולם משפט הזה, אנחנו רואים שאלה אם כן הבן אדם הולך למשפט. זה די רחוק מפתורת, מלעמוד במבחן תיאורי. השאלה טובה למה זה, למה שחמט זה קל ומשפה זה קשה, ויש לזה כמה תשובות. התשובה הרובה עליי היא שכל מה שמעט אנשים יודעים לעשות, הוא יותר קשה מדברים שכולם יודעים לעשות. מה שקספרוב יודע לעשות ואילון לא יודע לעשות, זה דברים קלים. מה שאילון יודע גם לעשות זה הדברים היותר קשים. מה שאילון יודע לעשות אבל גם הבחור הרושע יודע לעשות, זה דברים עוד יותר קשים. לדוגמה, אילון יודע לדבר, זה יותר קשה משחמט שרק קספרוב יודע. השימפנזה רואה פחות או יותר כמונו. ראייה זה עוד יותר קשה מדי. עכשיו, למה זה? זה גם, כן, למה זה? כי למה לנו זה קל? כי המוח שלנו כבר מכוות על ידי מיליוני שנים של אבולוציה לעשות את הדברים האלה טוב. אם אנחנו מסתכלים אפילו על הכמות של הנוירונים במוח שמטפלת בראייה, זה כמות עצומה של חומה. וגם הכמות של השפה היא כמות יחסית גדולה. הכמות של החומרה שמתעסקת אפילו אצל קנטרוב, שכאילו תימנת אותו ממש טוב לאינטואיציה על הכמה מהלכים האלה, זה שולי. אז זה דבר שאני חושבת שהעיסוק שלנו בבינה מלאכותית גרם לנו להבין שנייה, ושקיורית אולי לא יותר מספיק לטפל שם. זה שהתבונה, אני לא יודעת אם לא זו התבונה, הדברים הקשים באמת זה הדברים ש... שנראים לנו קלים. כן. יש כאן עוד סיבה שאני רואה, זה עניין של לוגיקה. זאת אומרת, שחמט זה משחק, יש חוקים ויש מהלכים, וברור שאפשר לעשות א', ב', ג', ד', דיבור, או מעבר לזה שפה, זה דבר שמשתנה כל הזמן, שיש לו הרבה מאוד תצורות, הרבה דברים, חוקים שהם לא דווקא חוקים בסדר. כן, זה נימוק נכון, אבל הוא יותר בעייתי. כי יכול להיות שיש יכול להיות שאם תשב עכשיו מספיק זמן, תצליח לייצר את החוקים של השפה, אולי הם חוקים סטטיסטיים, אבל יכול להיות שיש לשפה חוקים. פשוט לא, הם פשוט ממש הרבה, יש ממש הרבה מת, הם ממש מורכבים. ולמה אנחנו מצליחים להסתדר עם כמות ממש גדולה של חוקים? כי אנחנו כבר עבדנו על זה ממש הרבה זמן, כן. אני חושב שאומרת שמה שהבעיה התמונה לא עובדה באמת של לא מחסור עודף לחוקים, זה עובדה שבדיבור אף אחד לא ישב. שחמט זה משהו שכאילו למדנו לעשות אותו לאחרונה, וזה משהו שכאילו... אנחנו הגדרנו, אנחנו יודעים את החוקים. דיבור וראייה, זה דברים שאנחנו באים לנו, זה שהפחות השקיעו מאמץ כדי להבין את החוקים שלהם. אנחנו כבר 50 או 100 שנה מנסים להשקיע מאמץ וללמוד את החוקים, אבל אנחנו מספקים אותם. אתה יודע כמה מאמץ אנשים השקיעו בלנסות להבין איך עובד דיבור ואיך עובד... כן, כן. שחמט פשוט יודעים את החוקים, אז לא צריך להשקיע את זה מאמץ. שנייה, חבר'ה, בואו, אין דיבור נשמור על סדר, אין לי בעיה עם דיון, אבל לא כולם. עוד מישהו רוצה להגיד? כן. אני חושבת שפרגמטיקה די דוקה, אנחנו משתמשים, יש כל מיני כאלה רלוונטיים, לא משנה. אנחנו הרבה פעמים עושים קפיצה לוגית שהיא הרבה יותר קשה עכשיו, אם למשל אני, דוגמה די קלאסית, אני שואלת את בן זוגי, אם הוא מתכוון לעשות היום פיסה, הוא אומר לי, ירד גשם. אז אני כבר מבינה למה התשובה שלו בכלל לא ישירה על השאלה שלי, אבל הוא כבר... אז זה הייתי מוק אחר שבנסות, הוא קשור למה שאני אמרתי, אבל הוא... ואנחנו עושים את זה כל הזמן, זאת אומרת, נותנים... אני הייתי קוראת לזה, בשבילו שיש לנו פרוגמטיקה, שהיא גם מפחידה, ידע עולם. שחמט זה עולם מאוד סגור.
וכל, והתפקודים הבסיסיים שלנו הם כולם קשורים אחד לשני. אנחנו לא יכולים לחשוב באמת על דיבור בלי לחשוב על ראייה. אנחנו בקושי יכולים לחשוב על ראייה בלי לחשוב על דיבור. הכל קשור, אנחנו מכירים את העולם, קשה לחשוב איך למדל את אחד, אחד מהתפקודים האלה בלי, בלי לייצר כמו שלם. יש את העניין של, אוקיי, יש לנו X מידע כלים חוקים ברדית, לאן אפשר להתקדם מפה? תשובה בשחמט, שום מקום, יש קבוצה של כלים, לוח, יש... זה המגבלות של העולם. ואם עכשיו יש 50 זה, אז פת הבית זיכרון ואנחנו בסדר. אם תתני לו עכשיו לדבר, ותוך כדי זה השפות מתפתחות, לראות דברים, לראות צילומים פתאום של גלקסיות מרחוקות או לשחק D&D במחשב, מקום שבו הדמיון או המגוון או השונות הם על גבול הרבה צופיים, אז יש פה בעיה. אז זו השאלה, בסוף יש רשימה של דברים שרצו לדעת, או שזה אינסופי. אני, אם נחזור פה ל... אם נחזור פה לשאלה שיצאנו ממנו, בואו זאת נסכם אותה. אם מחשבים יעברו מבחן טיורינג במובן הרחב, תראו, בשעה הזאת היא ממש מסוימת. יש דיון על בינה מלאכותית. עכשיו יושבים כל מיני עתידנים, שאומרים שהם חוזים את העתיד. אני לא כזאת, אני לא מרגישה בנוח עם הז'אנר הזה של החשיבה עתידנית. יש אנשים שמאמינים שכן, סינגולריות, סינגולריות, עוד יומיים אנחנו מחשבים שיהיו כל כך חזקים שהם בהכרח יהיו כמו בני אדם. מהנקודת המבט שלי, יש פה עוד אוסף של פריצות דרך טכנולוגיות. אנחנו לא יודעים מה הדרך להגיע למחשב שיהיה עבור מסתכלים. יש לנו סטטיסטיקה ויש לנו חומרה שאולי יש לנו חומרה ביולוגית, עובדים על זה. אבל אנחנו לא יודעים מה, אין עוד שאומר איך נגיע לשם, אבל לכן אי אפשר לדעת כמה זמן זה ייקח זה בכלל. ולכן התשובה שלי הייתה, לא יודעת אם נגיע אולי. אפשר לחזור לשאלה הזאת אחר כך, אבל אני רוצה להספיק לדבר גם על השאלה השנייה, וזו השאלה שבכלל זה להיות יותר מעניינת, או לפחות מעניין אותה מידה, וזה אם מחשבים, אם מישהו אומר לך אחד דברים אינטליגנט. עכשיו, זה הציור שכבר הבאתי לשקט שלו, יש בחור אחד נחמד שמחבק בעיצוב גרפי, בטאגבורד, והתחביב שלו זה לעשות פוסטרים של ביטוחים. אז הוא יצר שבעה פוסטרים ענקיים, זה אחד מהם, של כל הוויכוחים שעלו בעקבות המאמר של טיורינג ב-1950. מה שזה אמור להמחיש לכם מבחינתי זה שכבר הרבה שנים מדברים על זה, כאילו, הרבה אנשים חשבו על זה. אז אני לא יודעת אם נצליח לחסות את כל ה... כל הנקודות שקשורות לזה. אבל בואו ככה, יש פה אנשים חכמים שיודעים את התורה, בואו נחשוב על השאלה הזאת, האם מבחן טיעון זה מדד טוב לאינטליגנציה, תמונה, לחשיבה. זאת אומרת שבני אדם אינטליגנטים. בואו, אוקיי, לא, זו תשובה טובה. אם מישהו רוצה להגיד כן, רק בשביל שנוכל להביא את הדיון. כן. תודה. אבל זה לא מה שאני רוצה. השאלה הראשונה שהטרידה אותי, וזו באמת השאלה שאני הגעתי אליה, נפתחה לדיון הזה, זו השאלה על ווטסון. זאת אומרת, האם המבחן הזה הוא לא מבחן גזעני כלפי מחשבים? כאילו, הוא מגדיר אינטליגנציה בתור מה שאנחנו. ויש עוד, כאילו, מי אמר שאנחנו עבודה של אינטליגנציה? אני חשבתי שזה רעיון לא... נחלף באינטרנטים. אני חשבתי שזה מאוד... שזה רעיון מאוד מקורי מסביב. לטעון את הטענה הזאת, אם אל תסתבר שפירוי בעצמו נתן את הרמה המשמעות. זה הצטצות. עכשיו, שאפשר לטעון שהמפעל הזה לא הוגן כי הוא מופלה לטובת בני אדם. אם בן אדם מתחזה למכונה, למחשב,
לא יעבור. כאילו, אם נעשה מבחן טיורינג הפוך, שבו בן אדם צריך להתפרנס למחשב, לא, תוך 10 שניות זה עובדו, כי הוא לא יצליח לחשב במכפלה של מספרים. 17 ספרות, מהר עוד מכל. אז אולי כמו שהוא אמר, יכול להיות שמכונה תבצע משהו שצריך לדעת חשיבה, אבל הוא שונה מפני אדם. ומה שטיורינג אמר על זה, זה יכול להיות, אבל זה לא מעניין אותי, כי בתנאי המבחן הזה, אני לא מגדיר את כל השינויים שלהם. אני אומר, מי שיהיה לו במבחן הזה, הוא חושב. בתנאי מספיק ולא יודעת. אני לא יודעת אם זו תשובה טובה, כי כאילו, אז מה, אז מה, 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 איך אנחנו נבנה מחשב שזה מה שעושה? כן. אוקיי, מה שיש שני סוגי חשיבה, יש חשיבה אנושית, יש לפחות. תודה, כבר רציתי להגיד את זה. ספציפית, אוקיי, יש כמה סוגי חשיבה. אחת סוגי חשיבה אנושי, אירוני, כאילו הדרך לרחוב מידע, ואחת זה איך שמחשב חושב, אירוני מגבי יסוד שמר. עכשיו, בסופו של דבר, מה שאתה לא יודעת, תיתנו תכנות. מחשבים כן יכולים, מקבילים בין יותר זולים יותר זכאות, יותר מהירים. אי אפשר לעשות אירונים, כאילו מדי שעושים אירונים דומים, אז מה שאתה אומר זה בדרך מה שטיורינג אמר, וזה אמר, אני הולך לבנות מחשב שיענה על מבחן טיורינג, אז לא אכפת לי כי יש מחשב אחר שלא עונה על מבחן טיורינג. התשובה שלך זה, אתה אומר, זה בדיוק התשובה הזאת, לא אכפת לי כי יכול להיות שיש דרך אינטליגנציה אחרת, אני בטוח, אני מקווה, אני מאמין שנוכל לבנות מחשב שחושב פה. אבל מה זה הגם השני? כאילו, אם נבנה מחשב רק שם, אם לא נצליח. אני אמרתי שאני לא אוהבת עתידנות, אבל אנחנו כבר מדברים אם לא נצליח. אם נצליח לבנות מחשב אינטליגנטי, אבל האם אנחנו יכולים לבנות מחשב אינטליגנטי? כאילו, זאת השאלה. לא, זה אינטליגנטי. אז השאלה אם אנחנו רוצים להגיד אותה אחרת. כן. יש לך לחשוב את השאלה. מה שניסו לצאת עכשיו זה לחבות את התוצאות. בעזרת כלים של חשב, כמו שאומר, בעזרת חומה של מפעמים, שרים לוגים, מה זה קוד, בעזרת כל הכלים האלה, לחקוק אינטליגנטי של בני אדם. מה שאני שואל, ויכול להיות שגם הוא רוצה לשאול, זה למה לא לעשות את החקוקת החומה לפעמים, בעזרת מחשב, שדרך של מירוני, בסדר גודל של מאות מיליונים, כמה מירוני חשב, זה באדם, לא יודע, ואז לראות אם זה ייצור אינטליגנציה. אין לי בעיה עם זה, אני... אני רוצה להעיר, לדעתי יש בעיה, כי אם הם רוצים לנסות לעשות דבר כזה, טכנית, יש 7 ביליון סוגים שונים של אינטליגנציה, אחד בשביל כל בן אדם. כל בן אדם חושב בצורה שונה, אני רואה את זה קשורים בצורה שונה. לא, אבל הם רוצים לסמלץ את החומרה, כאילו. בסדר, אבל... רגע, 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 אתה אומר כל אחד חושב בצורה שונה, אז אני חושב בצורה שונה, אבל זה משהו... אתה מדבר לך ברמה הוויזואלית, ברמה הפיזית לכולם יש אותו חומרה, אותו חומרה. זה אותה צורת איבר שעושה את הצורת חשיבה. אז הם רוצים לסמן את זה בעזרת מחשבים, ובהנחת שהמחשבים יהיו מספיק חזקים, הגיוני שנוכל להגיע למצב הזה. זה יכול להיות שנוכל, במקום ללכת לבנות מחשב שיענה על מבחן טיורינג, ואז להגיע לזה. זה דרך שאפשר לבנות אינטליגנציה. זה כיוון מחקר ב-AI, אבל... אבל זה לא עונה לשאלה שלי אם נבנה מחשב שלא עובד. יש עוד דוגמאות. מה זה מחשב שלא עובד כמו? לדוגמה, הוא מחשב שלא רוצה לשקר. כי כאילו הוא צריך לזה, ההנחת המוצא זה שהמחשב יהיה מוכן להתחזות לבן אדם. ואני מחשב זה לא באתיקה שלו לשקר. או מחשב שהוא לא רוצה לנצח, כן? או מחשב שמשועמם מהשאלות שלו, זה כבר חכם שכאילו, אתה שואל אותו, יפה. זה יש פה כמה אפשרויות. אז האם אנחנו? מחשב שני, אבל אז אנחנו נראה את האינטליגנציה השנייה. כן, כן. נגיד לה...
נקודה שתעלה קודם, בקשר לתרגום האוטומטי. כן. זאת אומרת שלקחו את התוכנה של התרגום, הזינו לטקסטים בעברית, טקסטים באנגלית, טקסטים בעברית, טקסטים באנגלית. בשום שלב לא אמרנו לו שהמילה הזאת מקבילה למילה הזאת, ושהמשפט הזה מקבילה למשפט הזה. אלא יש אלגוריתמים שאומנם אנחנו, כאילו, המתכנתים הגדירו את האלגוריתמים, אבל בשום שלב הם לא אמרו לו מה לעשות כשאתה מגיע למילה הזאת, תביא את המילה הזאת. זה משהו שצף לא יש מאין, כי הרי אנחנו יכולים להתחקות אחרי האלגוריתמים שהבליטו את התוצאה הזאת, שבו המילה הזאת באנגלית תהפוך למילה מקבילה בעברית, אבל זה לא משהו שהמתכנתים אפילו שעשו את זה יוכלו להגיד, זה מה שזה יעשה במצב הזה, כי הדברים האלה כבר ממשיכים להזין את עצמם ולשנות את ההגדרות של עצמם עם עוד ועוד מידע שנכנס אליהם. במקרה הזה אולי באמת בן אדם הוא זה שתכנת את המחשב, אבל אם הפרמטרים שהוא הזין לו מספיק מורכבים ועם לוגיקה מספיק מורכבת בפני עצמו, אתה לא יכול לחזות בהכרח את התגובות שלו. כן. האמת שהייתי שני נקודות. דבר ראשון, אני חושב שבקשר לפרמטרים שהוא הזין לו, אני חושב אז אפשר גם לתאום את ההזדמנות שבן אדם גם במקור יכול מה שמגיע אליו, זה לא נצחות, אם הרבה יותר כאן רוצים משהו, משהו שלה מה קורה בפנים. גם עכשיו יכול להיות מלמוד את זה מאוד מאוד מסובך, אנחנו לא נדע בסופו של דבר, לא נדע להתקשר ממה שיצר אליו. אבל אני מבין שהם בתקופה לגדירו היו מאוד לא סבנים, ולא רוצה להגדיר מה זה אינטליגנציה, אבל אם זה מקור פעמים, אנחנו לא צריכים להימנע מזה, מה זה אינטליגנציה, אתה יכול להגיד. כן. מחשב שיוכל ללמוד הכל. כן, אפשר ללמד אותו דברים מאפס. למה זה שונה ממה שאנחנו רואים? מה ההבדל בין למידה לבין שאני לא... לא, אני לא מדבר על מחשב שיוכל להחליט פתאום שהוא, לא יודע, שהוא לא אוהב במבה. אני מדבר על מחשב שיהיה אפשר ללמד אותו, לא יודע, במחשב שעכשיו אני יכול לבוא וללמד אותו לשחק שחמט. לא, שאני לא אצטרך לתכנת לו את החוקים שלו שם, שנוכל ללמד אותו איך משחקים שם. לא ברור מה ההבדל מהלמד. כן, מה ההבדל מהלמד. נכון. בוא נחזור אליך אחר. כן, לא. מספר שתיים. יש ספר שנקרא על האינטליגנציה, והוא מגדיר אינטליגנציה בתור יכולת לחזות את העתיד. זאת אומרת שגם תכני האינטליגנציה שלנו הרבה פעמים זה להשלים מצפים, נגיד. וככל שם שם יותר כאילו אינטליגנטים, הוא מדבר בכלל, אבל שכל האינטליגנציה שלנו מבוססת, בעצם אנחנו בונים סימולציה של העולם, וככל שהסימולציה הזאת היא טובה יותר, נתאימה יותר למציאות, אנחנו הרבה פעמים מתומלים במנות קטנות של דופמין. עצם זה שאת מצפה לפגוש את הרצפה בצעד הבא, במקום הנכון, במקום הנכון, זה אינטליגנציה בעיניו. זה סבבה, אבל זה שם יותר מבחנתיות. אולי לא הבוחן הממוצע, אבל בדבר הזה טיעון קצת נופל. כנראה שצריך בוחן שחשב על זה קצת. אני לא חושבת, ואני גם חושבת שאחד הבעיות בתחום הזה שכל הזמן מדברים על אינטליגנציה, זה שלא מפרידים בין אינטליגנציה למודעות. אני חושבת, יש ספר מרתק שנקרא ראייה עיוורת, והוא דן ברעיון הזה שאולי אינטליגנציה לא חייבת להיות מודעת. ואני חושבת שלו האישו היו לך מה יותר מעניין, לפתח מחשב מודע או מחשב אינטליגנטי, אני חושבת שמה שאנחנו מייחלים או מה שנראה לנו מרתק יותר זה לייצר מודעות, כי אנחנו לא מבינים מה זה גם על עצמנו. אז אני חושבת שזה בדיוק לקחת
העניין של מודעות, כי הוא אמר, אני לא אכפת לי מה קורה בפנים. אם הייתה הגות אינטליגנט... אז הוא שפך את התינוק, מה שאני אומרת שהוא שפך את התינוק ביחד עם... זה שאלה, זה שאלה, את אומרת שפה אינטליגנציה דורשת מודעות. קודם כל, לא, אני לא אומרת, בכלל לא, להפך, ייתכן שאינטליגנציה לא מחייבת מודעות, אבל כשאנחנו דנים באינטליגנציה, אנחנו עושים את הטעות שלא להבחין בין מודעות לאינטליגנציה. תיאורי, בגלל זה את ההבחנה הזאת. כן, בחור עם השפעה. אדם. שבעצם, עד שתהיה מודעת את האינטליגנציה, המילה של עצמנו, לא נוכל לעשות בעולם משהו שאומר. אתה מודעים לאינטליגנציה? מה? עד שלא להבין את החלטים לאינטליגנציה שלנו. באיזה מובן? שאנחנו נבין איך היא עובדת, או אנחנו נבין מה היא עושה? נבין אותה, את כל המחלות שלנו. זה קצת נראה לי, לא ברור לי מה זה להבין את האינטליגנציה. זה אולי קשור לשאלה הראשונה, של האם יהיה מחשב שם. השאלה שלי עכשיו, האם הצלחנו לבנות משהו שזה משהו? האם הוא... שנייה, רחוק? משהו קטן, מצטער שאני אשמע קצת קטן בקטע הזה. קצת יש להקשיב לדיון שכל אחד מדבר על אינטליגנציה, קוריות כאילו בעיניים שלו. כאילו, כל עוד לא הגדלתי מה זה, אני קצת קשה לי להתחבר עם דברים שעברים. אבל זה בדיוק העניין. לא, אבל בגלל ש... רגע, שמישהו אחד כאילו לדבר על אינטליגנציה בתור יכולת מנטלית, אחד בתור מודעות, אחד בתור מקוריות. בגלל שאף אחד לא מודע. סבבה, סבבה. אז מה שאני מציע זה כאילו שאו שניתן לנו מקצה או שניתן לנו לשקר, אני פשוט הגדיר מה זה אינטליגנציה, כי קשה ל... אני כל הזמן עושה המטרה שלו, זה הציבור. מיד אחרי שנפתח חיתוך קר, אז... אז אם תגדירו אינטליגנציה בתור דבר שעובר את המבחן של תיאורים, שלפי דעתי נניח זה לא אינטליגנציה. אוקיי, אז השאלה שלי אליך זה למה זה לא אינטליגנציה? לדעתי זה לא אינטליגנציה בגלל ש... זה לא הגדרה לאינטליגנציה בעיניי, אני יותר מסכים מה שאני מבחנה, שאינטליגנציה זה יותר כאילו... אני אפשר לחרות באופן מקרה חרותים פה מדרך כל כך להקליט, וזה יצא נכון. פעם אחת, אבל בסדר, אנחנו נחזור למבחן תראו כמה פעמים. כן, ממש. אני עוד לא הבנתי מה הם אומרים פה. שזה לא אינטליגנציה. למה אבל? בגלל ש... בגלל ש... את בונת המבחנה הזאת, את יכולה להסתכל על בני אדם, על סי חשיבה, להזין את כל מיני דברים שמנצחים את זה, כל מיני טכניקות, NLP כאלה ואחרות, שגורמות לבן אדם להשלים בעצמה את הדברים. כן, אבל... ולמעשה את נותנת, את מתכנת את שאלות שגורמות לבן אדם לעשות חצי מהעבודה, כי... אתה אומר שהמבחן הזה לא מבחן אינטליגנציה, כי השופט לא מספיק. אם אני עכשיו, יש לך שני השופט מומחה, במשך שעה, אני לא בטוח שרוב בני האדם יכולים לעשות, שהוא בן אדם, אז... אתה תזכור שיש שם שני מתחרים, יש שם בן אדם ומכונה. כן, כן. אז מישהו יצטרך לשכנע. נכון, העניין הוא שבמצב כזה, את באמת צריכה לנצל את כל האינטליגנציה שלך, ואין איזשהו מדד, אלא באמת תחרות ומול בן אדם, מול שופט שהוא מאוד מאוד עקשן. ואז אנחנו יכולים אולי לנסות זה, כי אז זה דורש ממך כל מיני טכניקות יצירתיות ולהתנסות עם דברים שאנחנו לא יכולים. בסדר, בסדר, אז אתה אומר, מבחן טיורינג הוא בסדר, אם עושים אותו שעה או יום או שבוע, לא משנה, מבחן זמן ארוכה, עם שופט שממש ממש חשב על מה הוא רוצה לשאול. אז כן, אז יש סיכוי. בסדר. כמו שפקל... כן. אני יודע מה מסכים. שמבחן שיעורים לא היה לו התוכנה יודעת לא רק במבחן שיעורים, היא לא... זאת יופי, היא יודעת לדבר עם בן אדם, יודעת לשכנע אותו שהיא יכולה לענות בצורה מתאימה. אבל אני מזכירה לך מה הרעיון של מבחן שיעורים. הרעיון של מבחן שיעורים שאפשר, של טיורינג, היה שאפשר להכניס כל דבר. כל דבר שאפשר לעשות אז זהו, אני חושב כנראה שמיני הבסיס כנראה שזה לא נכון, כנראה שזה לא כל דבר, זאת אומרת, יכול להיות שכל מיני תרום בעיות, תרום בעיות, לא יודע, סיפי שאני רוצה לעשות, אז הוא לא ידע, לא יודע להתמודד עם זה. אבל אני אומר לך, השאלה היא לא כרגע אם יהיה מחשב שלך, השאלה, אם מחשב, אני, כאילו, מהחלל החיצון, כן? יש
תחזיות הגיונות הביאו לנו, אולי אנחנו רוצים לבדוק את הישיות הגיונות בעצמם, אפילו לא נכון. מישהו נמצא בחדר ועובר במבחן גיונות. אני לא דנה עכשיו בשאלה איך במי. האם זה מספק אותך שהוא אינטליגנטי שאתה רוצה לבדוק? אתה תסביר לי למה. כן. אני חושב שכל מה שצריך, כמו שאמרת, המבחן שלו אמרו, בעלי הפיסות, כאילו שאפשר להכניס הכל לתוך המבחן, אז כאילו, לא, אני לא יכול לעלות על זה בעצמי, זאת אומרת, מה שהכנסתי למחשב, את כל הבעיות שאתה יכול להתמודד איתן, זה מה שהוא יכול להתמודד איתן, את סט הכישורים שלו, מוגבל למה שהכנסתי, כמובן שאני יכול להרחיב אותו. סט הכישורים שלי מוגבל למה שיש פה. אבל אני יכול להרחיב אותו, בעצמי. אז אם השאלה פה, אבל המחשב שלמדת, זה זעיר על פי, אפילו את דיפ בלו, דיפ בלו, יש לי ממש מאוד קצר, אבל דיפ בלו, שאמרתי שהוא מחשב טיפש, אמרתי שזה אלגוריתם. בסופו של דבר, כשאתם חושבים על זה, אתם מסתכלים שבעה מהלכים קדימה בשחמט, ואז אתה מקבל כל מיני לוחות. לא, עדיין הם לא סופו משחק, עדיין יש עוד 30 מהלכים לא סופו משחק. אתה צריך להעריך עד כמה הלוח הזה טוב. זה אחד הדברים בסיסיים בתוכנת שחמט, זה איזושהי פונקציית הערכה, פונקציה שמקבלת את הלוח ואומרת כמה הלוח הזה טוב. עכשיו, איך דיפ בלו מוכנת? דיפ בלו בנו לו פונקציית הערכה עם המון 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 פרמטרים, ואז נתנו לו המון משחקי שחמט. הוא בעצמו מצא את הפרמטרים של פונקציית הערכה. אם זה נשמע קצת בשמיים, אז... אם זה קצת קצת נשמע קצת בשמיים, אז אני מתנצלת, אבל הרעיון... שהוא למד, הוא למד בחלק מהתפקוד של הערכה של הלוח, הוא למד בעצמו, ממידע, מהעולם. עכשיו, אני אמרתי שהוא מטיפש ואני עדיין חושבת שהוא מטיפש. זה לא מאוד קשה, זה כאילו, זה נראה לי עדיין אלגוריתם, אבל הוא למד משהו. עכשיו, התוכנה, תראו, הוא למדה משהו. ווטסון, האנשים שכתבו בהם את האלגוריתם שלו, לא ידעו להגיד מה הוא יענה על כל שאלה. והיו, אם יש לי שם בקהל, אתם רואים די מתוחים, כן? אז הוא הפקיר אותה. ואיזשהו, עכשיו, אם את חוזרת למגייבר, המחשב שלי מפתיע אותי הרבה. אז כאילו... והמעלית מפקיעה אנשים, כאילו, אבל זה לא... צריך להגדיר מה זה ההפתעה הזאת. זה לא טריוויאלי להגיד מה זה הדבר, מה זה החיתוך של זה. ואני לא חושבת שהוא מתכונן, כי אולי הוא נמצא עכשיו. מה זה החידוש הזה שהוא חידוש שמחשב לא יכול לעשות את זה לדעת בכל הזאת? צלם. אני חושב שמה שיובל שם דיבר עליו, ושמה שגם לי מפריע במבחן, שבעצם מה שאני מדבר עליו כאינטליגנטי הוא דרך החשיבה ולא התוצאה. ולכן כשמחשב כמו דיפ בלו שולף לי מתוך המיליוני תוצאות האפשריות, בוחר אחת, זה משהו שאני כביכול, אם היית נותנת לי עכשיו מיליוני אנשים, שלכולם יש את אותה דרך חשיבה נאמר ואת אותה דרך הערכה. איך אתה יודע איך אני חושב? אני לא אומר, אני לא אומר. אבל, אוקיי, כשאני חושב על אינטליגנציה, אני לא חושב על ברירת... קיבלתי 20 מיליון אופציות, שאני חוזה סטטיסטית את כולם, ובוחר אחת מהם. אני עושה קפיצות לוגיות, אני מעריך באופן שהוא במובן מסוים אינטואיטיבי, זאת אומרת, אני חושב על זה, אבל אני לא בוחן את כל האפשרויות הקיימות ומתוכם מוציא את, את מה שנראה לי נכון. אם אני יכול לחשוב בדיוק כמו דיפ בלו במובן מסוים, אם הייתי יושב עכשיו מול 7 מיליון אפשרויות ובורר מתוכן, אני הייתי עושה זה אותו דבר שלא, רק שהייתי עושה את זה בהרבה יותר זמן ולא הייתי... מה? כן לא, אני לא יודע אם הוא יותר חכם או יותר מהיר, הוא פשוט עושה את מה שאני הייתי יכול לעשות בשנתיים, הוא עושה אותו בככה בגלל שיש לו מעבדים שמיועדים לטפל בזה. הוא לא מסוגל באיזשהו מובן לטפל ב... להגיע לא מתוך בחירה של כל האפשרויות הקיימות, אלא פשוט למשהו אחד שהוא רוצה. זאת אומרת, אם אני אשאל אותו, אוקיי, שוב, זה בעייתי יותר, כי זה, מה הסרט שאתה אוהב? אז הוא יכול, לא יודע, לפרוס את כל הסרטים שיש בעולם,
והוא יכול לבחור סרט אחד שהוא... סרט אחד, ולהתמיד ולענות עליו. האם זה אומר שהוא אוהב את הסרט הזה, או שהוא בחר אותו מתוך איזושהי רשימה? האם יש לזה קשר לאינטליגנציה? נכון, זו שאלה, האם זה משנה, אבל... האמת שאין לי מושג, זה אפילו בשקט הזה, התחלתי לחפש בגוגל מה זה נאון טיורי, זה רק חזרה לשקט הזה. אין לי מושג. תראו, זה בעצם גרפיק. טוב, אני, זה משהו שכאילו היה מוכן להיות קישור ל... יש היום השני תחמד הרבה, אני לא מנסגרית, זו איזה שאני אוכל לי את זה. אז כן, אני לא יודעת איך זה עוזר, אבל זאת המשפט. כן, אורן. אני אומר בלעשר. כן. אני חושב שצריך להחזיר את השאלה אליך, למה את חושבת שבמכונה של תיאורים, שלא מטרקטור. אני רציתי להכניס טרקטור שהוא צריך לחפור בו. אני רציתי לתכנן מכונה של תיאורים שאתה עבוד על בן אדם. למה זה בכלל קשור לאינטליגנציה? אנחנו רק מדברים פה על מהנדסים שרוצים לבנות מכונה שעושה משהו. לא. כל מיני דברים. לא, אני... אז אם אני רוצה לעשות את השם הזה... החצי השני של השיחה הוא לא נוגע להנדסה בכלל. והשאלה שאני שואלת פה היא, אם יש משהו שעובר את מבחן טיורינג, האם הוא... אני לא יודעת מה הוא, יכול להיות שהוא חייזר, יכול להיות שהוא שימפן. כן, אבל לא מדבר על אינטליגנציה, הוא מכונה שפותרת איזושהי בעיה. אבל זה לא איזושהי בעיה, זאת מכונה שמתנהגת בתנאים של מבחן טיורינג כמו בן אדם. זה ההגדרה של טיורינג מינטליגנציה. אז אני יכול להגדיר בן אדם שחופר מעדר ולהביא משהו שיחקור. למה זה מדבר על אינטליגנציה? אז תגיד לי מה כן מדבר. מבחן טיורינג שאומרת, כאילו, כל מה שאומרת לבן אדם זה אם אתה תגיד שאני שכנעת לך שאני בן אדם, אני אקבל 100 דולר. כנראה תעבור מבחן טיורינג ברמה הפשוטה של אנשים יגידו כן, שהשתכנעתי שזה אומר לי שזה לא כן. זה אחלה, אחלה סיפור. אבל זה לא פותר את הבעיה, זה רק מגיע לאותה נקודה. אני רוצה, אני לא חושבת שפתרנו את השאלה. זה דרך אגב דיון שהיה בלוגנרפרייז. חוזרים לתרפים שהיה עם תוכנות... אחרי השיחה הזאת, השופט היה כבר הרבה יותר פתוח לקבל את התוכנה הזאת בסוף הנקודה. אני רוצה לסיים בזמן של שינוי, ולכן אני אפתח את דיון פה למרות שכאילו, אני לא ספק יש תהליך. יש דבר אחד שקצת הזכרתי בהתחלה, ונראה לי חשוב ושלא הזכרנו, וזה שהמבחן, כמו שהוא מוגדר, הוא בנוי על הציפיות של השופט. הציפיות של טיורינג היו שמכונה להצליח בשחמט ולכן הוא כלל את שחמט. היום אף אחד מאיתנו לא חושב לשחמט את שחמט. אנחנו מצפים שאנשים שווים יותר טובים מאנשים בידע, ולכן הבחורה הזאת, הסינתיה הזאת, היא הבוטית לשייקספיר נכשלה מבחינת טיורינג. שזה... מחזיר אותנו לסיכום שאני חושבת שהוא רלוונטי. מבלבלים אותי פה מהצד, מהאנשים. כל מה שעשינו ב-AI ב-50 שנה האחרונות, כל הניסיונות לעמוד מבחן טיורינג והדברים האחרים עשינו ב-AI, בעיקר לימדו אותנו מה אנחנו לא חושבים שזה אינטליגנציה. יש אנשים שחושבים שהמאה הקרובה תתאפיין במין קרב מאסף כזה
שבו אנחנו, פה מצד אחד המחשבים מתקפים אותנו, מצד שני אנחנו מתחילים להבין שחיות, שאיבנים ודולפינים הם יותר חכמים ממה שחשבנו, והדבר הזה שמאפיין את הלהיות אנושי ילך ויקטן, אולי יישאר משהו בסוף. תודה רבה שבאתם ושהשתתפתם בדיון. מי שרשם את המייל שלו, מי שעדיין רוצה לרשום את המייל שלו יכול להוסיף אותו. כן, זה נשמר וחצי, השעתיים פה נפחות שעה וחצי. מדע בדיוני כזה. זה הבלוג שלי, לא כל כך מתעדכן, אבל באתי לדעות לי עצמת יותר. מהבלוג עדיין אין קשור לפודקאסט, אז אני אוסיף את קשור לפודקאסט. ויש לנו בטח עוד פעם קצת מול שיהיה אותנו בחדר, אז אפשר לדבר על כל מבחן שאנחנו מסתכלים לעלות על דעתנו, מישהו הכי יצליח לזכות תוכנה שתעבור את זה, מישהו זה באמת אינטליגנטי לפי איך שהוא נגדיר אינטליגנטי. אנחנו יכולים לחכות כל מיני התנהגויות, אבל מי יודע, אנחנו לא יודעים להגיד את זה. השאלה, אוקיי, אנחנו נשאיר את הדיונים ככה, לא בפורום, אבל מה שאני הייתי רוצה להגיד זה מה המבחן הזה. תודה רבה.